זה מה שאתה אומר, זה מדויק, זה נקרא זיכרון. כיצד אני אוחז, זו המילה, כיצד אני אוחז את הזוגיות שלי? כיצד אני אוחז את הילדים שלי? אל תחשבו, גם ילדים גורמים לתנודות בזיכרון. יש לך ילד שכשהוא קטן, שהוא חמוד, יפה, מתוק וזה וזה, פתאום הוא גודל, הוא מראה לך דברים שאתה לא רצית לזכור יותר. לא, מה פתאום? התחקת, שכחת, מחקת, פתאום הוא בא לך עם כל הגודל הזה, אומר לך, הלו, מה נשמע? זה אני. אתה אומר, איפה אתה? אפשר להגדיר את זה גם כתשומת לב, לא שמתי לב, כאילו. יש דברים כאלה. מה זה לא שמתי לב? לא זכרתי את זה. אבל לא שאמרו לו, זה נראה שכאילו שהבעיה היא במרכיב, לא בזיכרון. לא. הרב, תסתכל אליי. בגלל שמה הכחיש את הזיכרון, החומר היא כמו הכוס שיש בו צבע, ואז בא משהו שהוא מרכיב יותר חזק, אם יש את הצבע, ואז הוא שיבש את הזיכרון שהיה נמצא פה. אז בעצם המרכיב היה חלש, שמה שהרכיב את זה בעצם. אבל אנחנו מדברים על שתי כוחות בדומה. מרכיב וזוכר. הזיכרון הוא בא אחרי המרכיב. נכון. אז המרכיב הוא ההתחלה. נכון. אז המרכיב ששני ההורים האלו, שהרכיב את הזוגיות... הוא כן טוב. הוא היה חלש מדי, לא. לעומת הניסיון, לעומת מה שהיה להם. לא, הוא טוב. כל עוד הילדים היו קטנים, הכל היה בסדר. כל עוד... הכסף זרם, הכל היה בסדר. כל עוד היה משכורת וזה הספיק לנו לחיות, הכל היה בסדר. הכל היה בסדר. אהבנו. ההורים אומרים, מה אנחנו נורא מחבבים אחד את השני, מחבבים וזה, ו... מה שניקד אותם, שזה היה הזיכרון. הזיכרונות. הזיכרונות. ואז פתאום הזיכרון עומד בפני מבחן המציאות לבריאות. וכשהזיכרון עומד בפני מבחן המציאות, לא תמיד נוח ולא תמיד נעים. ולכן... מה בא לי בזיכרון? אני מסביר לכבודו אותם. הזיכרון הוא זה שגורם שהכוס הזו תישאר רק הכוס הזו. היא לא תהפוך להיות צלחת, לא מזק ולא קטן. למרות שאני יכול לעשות מזה מה שאני רוצה בחום. אבל היא כזו, זהו. אז אני רוצה להשתמש בה רק בכוס. אבל פתאום מגיע איזשהו כוח עליון שהופך את הדבר הזה לכוס שאני חייב עכשיו לצורך אחד ים. העניין ליטול מזה ידיים בבוקר, אני יכול לשתות מזה אחר כך? זה כלי נמאס, אני לא יכול. נמאס עכשיו מה אני עושה עם הכוס הזאת? אני מתכוון שיש בתוך המולקולה כאילו זה... ברור! ברור! אנחנו מדברים על הזיכרונות ברמה הזו. בתאי, בתאי, משהו בתא. למה זה לא מתחיל להשתולל ולהפך לעגבניות? אקזקטלי. הזיכרון זה משהו משתנה? ודאי. יש אבולוציה. לא על ידי המרכיבים נוספים שהם מתחסבים, ואז זה לא פעם יש זיכרון, יש משהו שמרכיב... יש כוח עכשיו שמרכיב את הכוס, ויש כוח שאתה זוכר, שזוכר את הציור הזה ככה. זה הלא חותם. החותם זה זיכרון. שבאתי לחותם הזה, לא יודע, שפכתי על זה ספינט, זה נעלם, וגם הכוס קיבלה מין כזה... זאת אומרת, מה קרה? פשוט מאוד. הספינט, לא מתאים לפלסטיק הזה. כי אם הוא ייגע בו, הוא יפרק אותו. אותו דבר בחיים שלנו. מצב מסוים של ניסיונות מסוימים לא מתאימים לזוג הזה. זה יפרק אותם. אז מה עושים? שאלה, מה עושים? שחזר את הזיכרון. או שהזוג יוצא למדבר ומתחתן מחדש, ואז יוצא זיכרון עכשווי, שעכשיו אני מתחתן, כי עכשיו אנחנו רוצים להישאר ביחד, או שהחתונה של הילדה הזאת לא תקרה, כי אם היא תקרה, לא יהיו הורים, אחרי החתונה, וזה קורה הרבה לצערנו הרב, שילדים מתחתנים כי ככה הם רוצים, ואחר כך אין הורים. כן, החתונה הזאת לא צריכה להתקדם. גם אם משמיים מונים אותה בזה. אבל מה מונים פה? את הזיכרון הזה. אנחנו לא רוצים שהזיכרון
הדסטרוקטיבי הזה שהוא הרסני, אנחנו לא רוצים שהוא יפגע בנו. זה מעניין שהרב התייחס שהבעיה היא בניסיון ולא בעיה בתודעה שלהם. מסביר לך למה? כי אין ספק לאף אחד מאיתנו שכל עוד אני לוחץ על הכוס הזו ב-10 גרם, ב-30, ב-40, ב-50, היא עומדת בזה. אבל כשאני אלחץ בקילו, אני אחריב את הכוס. אותו דבר זוג. זוג בנוי ללחצים מסוימים, ברמה מסוימת של לחץ, זה מתפרק. זה דבר טבעי לחלוטין. ואז הזוג צריך לקבל החלטה. האם אנחנו עושים הרכבה מחדש עם זיכרון מחדש? ולכן אני אומר הרבה לזוגות, הפתרון של המחלוקת זה חתונה מחדש. נלך רגע למדבר, צריך ג' לילות בשביל זה. בלילה הראשון עייפים, בלילה השני מדברים, בלילה השלישי מתחברים. תלך רגע למדבר, תדבר לבד אחד עם השני, תפגוש אחד את השני במציאות שלך, ותחליט שאת זה אתה רוצה. כי בא לך ניסיון ששואל אותך, אתה בטוח שאת זה אתה רוצה? יש ברבדים הרבה יותר נמוכים, זאת אומרת, לא דווקא שצריך להגיע מהחום, עד גירושים. זאת אומרת, גם הקשר הוא נבנה מלחץ, משהו שזה, מתפרק פה משהו, מרכיבים מחדש, סוכרים. הרב, מתפרק מרכיב זה כוח המרכיב כל הזמן, אין בעיה. אבל הזיכרון, מה אני זוכר מההרכבה הקודמת? מה, תמיד בסוף עושה לי את זה. מה זה המשפט המוזר הזה? כן, חזרנו לנקודת ההתחלה. מה את רוצה מכם שלי? מה יש לי? הבטחת לי שלא יהיה יותר. מה הבטחת? או שהוא אומר לה, נו, אמרתי לך, את תמיד תשארי כזאת. אז מה אתה רוצה מכם שלי? מה? כן, אני כזאת. מה, עם מי התחתנת? עם זאת או עם זאת? עם זאת, שלום. זה זיכרון. ואנחנו צריכים לאהוב משהו למעלה מזכרון שתופס את הכל זה אהבה. כוח של אהבה זה כוח שתופס את הכל ומחזיק את זה ביחד. כי זה אחד, כן? י' ג' י' ג' ביחד שם הוויה, הכל מתחבר לאחד, אחד, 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 אחד. לכן אי אפשר לפעול בזיכרונות עם שכל. כי כשאתה פועל בזיכרון עם שכל, אתה קודם כל מכשיל את הדבר. שכל אותיות קשר. קודם כל אתה אומר לא, אי אפשר, לא נכון, לא בסדר, לא טוב. אז אתה שובר את הסיבה של החיבור. ואל תפעל עם לב, תגיד בעת האמא של הילדים, תראה מה היא עושה בשבילי. מה? יש עוד מישהי בעולם שתעשה בשבילי מה שהיא עושה בשבילי? גמרנו. אז אתה בונה זיכרון טוב, אתה בונה זיכרון בונה. ואז יהיה מה שיהיה, אחד. זה מאוד חשוב מה שאני אומר לכם, זה ברמות חשיבות עליונות. כי אנחנו כולנו נתקלים בזה, כולנו נתקלים בזה. רוב האנשים שנמצאים בקהילה, רוב הזוגות באו אליי בהתחלה על פירוד, פירוק. היום הם כמו זוג יונים, אבל בהתחלה שהם באו זה היה על, תראה, זה לא מסתדר, זה לא מתאים, זה לא זה, טעינו, סליחה, לא נורא, כי גירושים. אני אומר להם, הלו, מה קרה? מה קרה? הגיע איזה ניסיון שפירק לכם את הזיכרון, מה קרה? מה קרה? למה? לא, תשמע, לא נורא, זה, אז מה? אז זה, חצי מהזוגות, גם אנחנו, מה? סטטיסטיקה, מה יש? זה מה שאנחנו רוצים, לחיות סטטיסטיקה. אנחנו רוצים לחיות. ואז הבן אדם, נגיד, שעזר, ואז אומר, אוי, כמה חבל, שהייתי בבית, הייתי מגיע הביתה אחרי עבודה, הייתה לי משפחה, עכשיו אני באיזה חדר, באיזה סטודיו, אני מגיע הביתה, הכל מלוכלך, לא החלפתי זקנים שנה,
לא עשיתי כביסות, אני קונה גרביים כל הזמן במקולת, כי לא בא לי לעשות כביסות. אז מה בן אדם אומר? איפה הזיכרון הישן שלי? נו, כשהיה לך את זה, למה לא החזקת את זה? במבנה הנפש, זיכרון זה דבר שורשי. אנחנו חייבים להבין שהזיכרון זה שורש. כמו שהרכבה זה שורש, ככה גם הזיכרון זה שורש. ולכן הארי הקדוש הקפיד לומר, לפניי לא ייחסו לו חשיבות. היה, לפניו מתחיל ברקנתי וזה מתחיל, נפש הצומחת, נפש החי, נפש המדבר. טוב, איפה הנפש הדומם? והוא כותב שם בעץ חיים, בשער הנון הוא כותב. ואני חידשתי את זה. מה אתה לחדש פה? שתי כוחות יש. עכשיו, למה הוא חידש את זה? כי כשאנחנו עוברים מנפש הדומם לנפש הצומחת, שם בנפש הצומחת יש לנו מערכות עיכול. יש לנו מערכות של עיכול. ויש לנו גם כוח פנימי וכוח מקיף. ואז פתאום אנחנו רואים שקליפת כל צמח היא דומה מאוד לדומם. יבשה מתקלפת. והפנימיות מתחיל להידמות לחיים. יש שם כוח הזן, כוח המושך, כוח המעכל, כוח השומר, כוח הדוחה. יש שם כוחות, יש שם פתאום תנועה. הנוזלים זזים בפנים, הגלוקוז נהפך להיות פרוקטוז, יש תהליך עם השמש, נכון? קוראים זה פוטוסינתזה. קוראים שם המון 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 תהליכים של חיים. הצמח בפנים חי, אבל בחוץ הוא דומם. אני גם קיים כל הנפשות הזאת. ברור. ברור. יש כאן ספר של הרמב״ם, חיים תסתכל, בקיר הזה, יש צמחי הרמב״ם של קריספי. אני אראה לכם משהו מאוד מאוד יפה שהרמב״ם עלה עליו, והוא טוען שמה שהמבנה של הצמח, הצורה של העלה, מעידה על הזיכרון שלו. אתם תראו, יש לו שמה, הוא מקטלג את כל הצמחים לצורת עלה. עלה קוצי, עלה קוצני, עלה עגול, עלה מאויין, איך אני אראה לכם? ואז הוא אומר שכל אחד, בגלל שאיכשהו מצוי במצב שבו הוא נמצא, לכן הוא פועל כמו שהוא פועל. כמו אבנים. נכון? דרך אגב, מה יש באבנים? בקוורצים? כוח המרכיב. כוח הזוכר, למה הוא נשאר בצבע שהוא נשאר? כל הזמן אור פועל עליו. הצבע צריך לדעוך, הצבע צריך להיעלם, הצבע צריך להיות יותר כה, משהו צריך לקרוא שם. לא, כוח הזוכר, רובי אדום. היעלום שקוף. לא יודע מה, ככה. לא. קריספין, צמחי מרפא של הרמב״ם. בארץ ישראל. איפה שמצאת את זה? לך עוד קצת שמאל. אז לכן, אנחנו בעניין של כוח הזוכר בתורת הנפש, אנחנו מבינים שהצורה שבה הבן אדם נמצא זה בגלל כוח הזוכר. כמה אנשים אתה פוגש אותם 30-40 שנה אחרי שלא פגשת אותם, ואתה רואה שהם נראים כמעט אותו דבר. כמעט אותו דבר. וכמה אנשים, בן דוד שלך, לא ראית אותו 15 שנה, עובר לידך ברחוב, מול החנות. אתה לא מכיר אותו. איך זה? משהו עבר היה. הוא שינה את כוח הזוכר. הוא שדרג את עצמו למצב אחר. לא התאים לו הזיכרון הישן, מתאים לו הזיכרון החדש. אני רוצה שתדעו. שזכיתי עם ידיד נפשי הרב דרימר הצדיק, דוקטור דרימר, זכינו לטפל בכל מיני אנשים מאוד מעניינים. ואנשים שעבדו בשירותי הביטחון ברמות הגבוהות, יש להם בעיה שהם לא מתפנים. הם לא מפנים את הגוף שלהם שבוע ימים.
אסור להם להתפנות. אסור להם להתפנות, כי אם הם יעלמו רגע לשירותים וזה, יכולים להרוג אותם, יכולים לעשות להם, יכולים... בקיצור, אז הם כל הזמן פה, כל הזמן. עכשיו, באיזשהו גיל, די, גמרנו. אתה כבר לא יכול לעשות קפיצות כמו פעם, ולא יכול לשמוח כמו פעם, אז מוצאים אותך מהשירות. ואז, הזיכרון שלהם, שהם יחסו לעצמם והקליטו בתוך הגוף שלהם במשך שנים, הזיכרון הזה עכשיו לא טוב. כי עכשיו אתה חי חיי משפחה, ואתה כבר לא חי חיי ביום, אז הגוף שלך מתחיל לסבול ממצב שבו היה לו נוח. כשהיית בשירות, הגוף שלך מאוד שמח שאתה יודע לשלוט בכל מיני דברים. ופתאום כשאתה לא תחת הלחץ הזה, הגוף שלך לא רוצה. מה קרה פה? מה יש פה? יש פה פירוק של הרכבה ורצון להרכבה מחדש שונה. אבל הזיכרון התאי נשאר. אז אתה לא יכול להרכיב את עצמך מחדש. הוא לא מוכר קרה, ואנחנו עושים ריסטארט. הרגל נהפך לטבע. יש לנו שיטה הורמונלית, שאנחנו פשוט עושים ריסטארט לבן אדם. אנחנו גורם לו להיוולד עכשיו מחדש. הוא נתנו זה, אבל... כן. הוא עושה את הטיפול בעמידה. לפעמים הוא עושה טיפול בעמידה, אתם יודעים. כן. זאת אומרת, אני יודע מפה. זאת אומרת, הריסטארט הזה. לחדש אותו ולפתוח חיים חדשים ובלתי שלא ניתן. כן. לא, אבל בלי לעשות את הריסטארט, להפס אותו מחדש. הוא את עצמו לא יכול להפס, כתוב אין הסויר, מתיר עצמו בית הסויר. מה בית הסויר שלו? דברים חדשות, דברים חדשים. אבל הוא, יש לו זיכרון שגורם לו להתנהגויות זהות כל הזמן. אבל ההתנהגויות האלה כבר לא מתאימות לחיים שלו. עכשיו, בגיל 60 זה לא מתאים. אז מה אנחנו עושים מבחינה הורמונלית? אנחנו עושים ריסטארט הורמונלי. יש לנו איזו שיטה שאנחנו מכניסים את הבן אדם לתדרים כאלה שהוא מאתחל את עצמו מחדש. אבל אז המשפחה שלו לא מכירה אותו. כי 30 שנה הם חיו עם מיסטר איקס, ופתאום עכשיו מגיע לפה מיסטר וואי. אז הוא לא יכול לפרק משפחות את זה? בוא, זה לא יכול, זה מפרק. עכשיו אתה אומר, מה? המשפחה שלך תמכה בך 30 שנה, אהבו אותך, יכלת לבוא ללכת מתי שאתה רוצה, היית אבא של שדו, צל, פתאום באת להיות פה אחרי חודשיים זאת, אתה אומר, די, נמאסתי מכם, אני הולך, מה? בעיה. אז מה עושים? ומי שהמצב שלו לא טוב, מה שהרב אומר, הריסטארט הזה יכול רק להטיב איתו, לאן עוד ייקח? זה שהריסטארט מטיב זה נכון, אבל הוא עצמו נמצא בתודעה של זיכרון כזה ששירת אותו. ועכשיו הזיכרון הזה לא משרת אותו, אתה מבין שכמו בן אדם שמשתמש בתוכנה, והוא כל הזמן משתמש בתוכנה, וזה עזר לו לבנק, לזה, לא יודע מה. יום אחד הוא פותח את המחשב, לוחץ על הכפתור, נמחק לו החשבון בנק. אומר, אוי, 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 סוגר, פותח, אומר, טוב, טוב, נעשה על קופת חולים. נכנס לקופת חולים, נותן לחיצה, סתם, בום, נמחק לו קופת חולים. תמיד שהבן אדם לא נוגע במחשב הזה יותר. זה מה שקורה לאנשים האלה. הזיכרון שלהם לא מותאם למצב הנוכחי. ולכן הבן אדם הוא אמורפי. אנחנו כל הזמן צריכים להתאים את עצמנו להיום. אנחנו כל הזמן צריכים לשנות ולהשתנות ולשמוח שאנחנו יכולים להשתנות. מסדר את הכוכבים במשמותיהם בערכי הכרצונו. כל הזמן. הוא כל הזמן מסדר את הכל כדי שאנחנו כל הזמן נבוא לסדר חדש.
ומי שלא מוכן להיכנס לסדר החדש, אז איך אומרים? Disruptive or be disrupted. כן, נכון. ודרך אגב, מה שדוקטור דרימר עושה בטיפולים שלו, זה שהוא מאתחל אותך לסדר של עכשיו. לפעמים בן אדם מתנהג בגיל 40 עם סדר מוחי של גיל 7. עכשיו, זה מזיק לו. תרצה או לא, זה מזיק לו. יש לו טיפה לחץ בעבודה, הוא לא ישן יומיים, כל מיני כאלה, הוא פתאום בריאקציה כזו, כזו לא נעימה. היה לי עכשיו מזמן סיפור עם איזה מישהו, הלך לעשות איזה פרויקט, פתאום יומיים אולי ישן. מה הוא אמר? לא רוצה, לא מעניין אותי, עזבו אותי, לא רוצה את הכסף. אמרתי לו, מה קרה, חמודי רוצה מוצץ? מה, מה? אתה רוצה בקבוק עם מטרנה? מה אתה אומר? מה זה שטויות האלה? לא רוצה, לא רוצה להיות פה, אני רוצה ללכת מפה. אנחנו פה, זהו, לא הולכים מפה. עכשיו, למה הוא ככה? כי הוא נכנס לחצים כאלה, פאק, פירקו אותו. והחוכמה של בן אדם, והחוכמה שלנו בתור מטפלים לתת כוח לבן אדם, זה לאפשר לו כל רגע להיות מחדש. הרכבה וזיכרון של עכשיו. הרכבה וזיכרון של עכשיו. הרכבה וזיכרון של עכשיו. לא הרכבה וזיכרון שלפני שנה, לא הרכבה וזיכרון לפני 3 שנים, לא. כי זה לא רלוונטי. אז לכן אם אתה רוצה איכות חיים ומציאותי, אתה חייב להרכיב את עצמך עכשיו ולזכור את זה כעת. עכשיו, כן, טוב לי עכשיו. מה זה טוב לך עכשיו? עכשיו במצב המשפחתי, במקום שבו אני גר, באוויר שאני נושם, באנשים שאני פוגש. הלאה והלאה והלאה והלאה, עכשיו זה טוב לי. לא, מה פתאום, לא טוב לי. למה לא טוב לך? אתה יודע כמה עבודה יש בבית הזה לעשות? אוף. תגיד, אתה בסדר? שנתן לך לגור בגן עדן, מה אתה מתלונן? כן, מתלונן. עכשיו, ממה הוא מתלונן? שעכשיו הוא חי דבר שהוא רוצה לחיות זיכרון של לפני לכן. לא, תחיה את עכשיו. זה עמוק, מה שאני אומר לכם. אבל... סוד השמחה. זה יכול להיות קשור לזה שמשמעאל, שקדוש ברוך הוא, כאילו, שבירך אותו, זה בירך אותו למצב של עכשיו. זה לא שמה שיהיה אחר כך... נכון, זה מה שאומרים עליו. למה בירך את ישמעאל, הלא ידע שיהיה רשע? אז הוא אמר, על הרגע של עכשיו הוא טוב. אשר הוא שם. באשר הוא שם. אבל זה הולך יותר עמוק. זה הולך על כל אחד ואחד מאיתנו בכל רגע ורגע נתון. כשאני אומר לכם את זה, בן אדם צריך להיות בכזו גמישות מחשבתית, שבכל רגע אני מרכיב את עצמי וזוכר את עצמי כעת. ולא מרכיב את עצמי כמו אתמול וזוכר את עצמי כמו מחר. יש אנשים שבטבעם, הם הולכים לישון בלילה, קיים בבוקר, זה לא מעין אותם כלום ממה שהיה. טבעי. ויש אנשים שסוחבים איתם פשוט את כל מה שהיה איתם. וסובב. ודאי שהבן אדם שסוחב בהרבה יותר סובב. אז מה אנחנו צריכים לעשות בתור מטפל? עכשיו, מה, בן אדם כזה שהוא כמה, הוא לא מסוגל אפילו לאבד איזה תמונה מילדות שיש לו. כל דבר, יש לו ארגזים, הוא שומר כל דבר. הוא כל כולו זוכר כל הזמן, כן? עכשיו, בא אליך ויש לו בעיה בזיכרון. מה, איך אתה מתחיל איתו בכלל? הפתרון, לא איך אני מתחיל בכלל, מה אני עושה? הפתרון להרכבה וזיכרון הוא פתרון נקודת האפס. למה? בגלל שנקודת האפס זה מקום תודעתי שנקרא The Magic Particle. החלקיק הקסום. למה הוא קסום? זה דרך אגב חלקיק שנמצא בפיזיקה קוונטית. מודדים אותו, כן? זה לא איזה המצאה של הרב. החלקיק הזה זה רגע לפני שאור נהיה חומר. בעצם כל אטום נטען באור ופורק אור.
והחלקיק האלוקי, או החלקיק, the magic particle, לא משנה איך נקרא לו, זה אני מסכים הרגע הזה להיטען באור שכרגע בונה אותי לחיות. עכשיו. בהרכבה זה יותר מורכב. בהרכבה זה יותר מורכב. עכשיו, למה? עכשיו. אתה תפס תמיני צריך להיות. כל הזמן. עכשיו אם אני כל הזמן בנקודת האפס, אתה יכול כל הזמן לשנות אותי, אין בעיה. למה? כי אני מוכן כל הזמן להשתנות. אז מה הזיכרון שלי? הזיכרון שלי זה להשתנות? הזיכרון שלי הוא להחזיק את עצמי עכשיו. דוגמה, אני עכשיו יושב מולכם, אני לבוש עם החליפה והקורה, נכון? הייתי עכשיו 4 ימים עם ג'לביה. במדבר אני עם ג'לביה, פה אני עם קורה וחליפה. שבת, אני עם בגד לבן ושניים אליו. עכשיו תגיד, הרב, מה נשמע מותק? הכל בסדר, יש לך פיצול אישיות, אתה לא זוכר את מי אתה, מה קרה? פעם אתה בג'לביה ופעם אתה ככה ופעם... תחליט מי אתה. אז אני אומר, מאוד פשוט. בשבת אני כולי בלבן, כי ככה אני מרגיש, רוצה להיות לבן. אז אני מרכיב את עצמי וזוכר את עצמי, בלבן. כשאני אומר לכם שיעור בתורת הנסתר, בתורת הנפש וכו', אני חושב שצריך לכבד את זה באופן הזה. אז אני מרכיב את עצמי ככה. כשאני במדבר, אני חושב שבן אדם צריך לקבל שם מסרים בלי מסר. הוא צריך לקבל את המסר הכי פשוט בעולם. אז אתה צריך לראות כמו איזה בדואי. אז שם אני רק כמו בדואי. מה הבעיה? אבל מי שמסתכל עליך, מה אומר? תלוי מי. אם אחד הזיכרון שלו מקובע, אז הוא יגיד, רגע, רגע, הרב, הרב, למה את ג'לבי? עזור אותך, זה נראה ספרדי כזה. תשים, תשים את החליפה. אבל אנחנו במדבר, מה חליפה עכשיו? רובע, חליפה וזה, תזיע, תחנק, זה פלסטיק. זה בגלל זה, נקודת האפס, זה בלי שיפוט ובלי רצונות. נכון. זה נכון. וזה היופי בלהיות כלום והכל. בעבר אני זוכר, כאילו אנשים כשהיו הולכים ללכת בעבודה, היו שמים חליפה וזה, אחרי זה אתה חוסר הביתה, מחליף בגדים וזה. היום אתה, אנשים לובשים בעבודה כמו לובשים בבית, לובשים בבית, אין להם את המה, ואני אומר, לא מעבירים. אני מגיע לפעמים לחליפה, כי אני לא רוצה לשנות שאני מגיע הביתה, אני פופ, משנה את ה... נכון, מה הם משנים? את ההרכב והזיכרון. אתה צודק, צריך לשנות את ההרכב ואת הזיכרון. כי כשאני בבית עם המשפחה שלי, אני לא צריך להיות בבגדי פועל. כי אני לא פועל בבית, בבית אני אבא. ורוב האנשים בכלל לא מבינים את התודעה הזו, בכלל לא קשורים אליה יותר. ופעם זה היה חוק. אבא בא הביתה, הולך לחדר שלו, מוריד את הבגדים, נח, שם את הבגדי בית עם חלוק או משהו, בא, בבית אני בבית, בעבודה אני בעבודה. פעם היה דיר בכלל שבעבודה מחליפים בגדים. גם הפוך עכשיו, אנשים באים לעבודה, תרגיש כמו בבית בעבודה שלך. אבל לא. לא, אתה עבוד. אז לכן, אנחנו צריכים כל הזמן לאפשר לעצמנו להיות בנקודה שבה מבחינה פיזית ורוחנית אני כל יכול ואני לא יכול. אני נברא ואני בורא. עכשיו אני לא אומר את זה סתם. כי כשאני מקבל את האור שמרכיב אותי אני נברא, וברגע שאני מורכב אני מתחיל להיות בורא. אור ישר, כלים באור חוזר, נכון. אז לכן אנחנו צריכים, כדי לטפל באנשים שבאים אלינו, שההרכבה שלהם שגויה לעכשיו, והזיכרון שלהם כל הזמן חוזר על עצמו ולא מתאים את עצמו לעכשיו, אנחנו בכלל לא צריכים לשפוט אותם, ולא צריכים להכניס אותם למערכות עכשיו של בוא נדבר על זה ובוא נטפל, לא. תן לו לעשות תהליך פשוט של נקודת אפס. כמו שאני עושה לכם את המדיטציה, יורדים, עולים וזהו. מה יקרה לו?
הוא לבד יעדכן את עצמו. כל בן אדם הוא נשמה, כל בן אדם הוא חכם, כל בן אדם הוא יודע. תכבד את מי שמולך. תכבד את זה שיש בו את הכוחות לבד, להקמת שכנת המאפרה. הוא קומי אורי, הוא מסוגל להתעורר ולהעיר באור גדול. אבל אם אני לא אאפשר לו את זה, ואני כל הזמן אחזור על הזיכרון השגוי, ועל הזיכרון השגוי, מה שעושים לצערי הרב בפסיכולוגיה המודרנית עם ילדים ונערים ונערות, כל הזמן, למה עשית? אז תסביר לנו למה עשית את זה. אבל כשעשית את זה, למה עשית את זה? אבל עשית את זה, נכון? אז למה עשית את זה? ובשביל מה עשית את זה? למה עשית את זה? איך אתם רוצים שילד או נער יעבור תהליך אבולוציוני כשאתה כל הזמן חותם אותו בחותם? שדרך אגב לא רלוונטי. כי כבר מה שהיה אתמול פה נגמר. גם לרוב רוצים שבן אדם יעבור חוויה מתקנת באותו מקום שהיה לו. אחרי איזשהו משהו לא טוב, שילך ועשה חוויה מתקנת. למה? למה? לעשות לו חותם. בום. בום. מחבש. טח. טח. כדי שכל הנקניקיות יצאו את הדבר. אנחנו לא רוצים נקניקיות ולא מפעל נקניקיות. אנחנו רוצים בני אדם. עכשיו הוא נמצא במקום מאוד קשה, כי המרכיב שלו והסיכרון שלו היה במקום... עכשיו, לקחת אותו למקום... שבן אדם נופל מהנכסים שלו, אין לזה שום קשר עם הזיכרון והמרכיב. הוא לא נפל, הוא עבר ממקום למקום הזה. כי הנכסים שהוא נפל מהם ואיבד את כל ממונו, אינם קשורים להרכב הנפש. הבעיה היא שהכוח החיצוני הזה, כמו הטרפנטין על הכוס הזו, או המים הרותחים, הם ישנו אותו. זאת הבעיה. אל תקרב אותם. את מה, את הכסף לבן אדם? נפלתי, זה דבר אחד. מי אני מבחינה נפשית, זה דבר אחר. אבל מי אני שלא היה כול כולו, וכל האגו, וכל ה... אני שלא היה מורכב מהכסף. לא, אבל. כי בכל בן אדם עשיר, יש בן אדם. אנחנו מדברים על האנוש. אתה מסתכל בחוץ, תראה עם איזה רכב הוא נוסע, יש לו שומר ראש, הולך עם רולקס, זה. עזוב את זה, זה לא מעניין. בסוף הוא בא הביתה, איך אומרים? צולל. הוא רואה את אשתו ואת הילדים, הוא לא... אז מה עושים? בדיוק מה שהרבנית שלי עשתה איתי. באתי אליה יום אחד הביתה, אמרתי לרבנית, יש לנו שתי דרכים. או כסף בלי נשמה, או נשמה בלי כסף, תבחרי. אומרת לי, פגשתי אותך נשמה בלי כסף, זה היה נחמד, עם זה התחלתי, תשאר ככה. אמרתי לה, אנחנו מאבדים הכל. אומרת לי, הכל, אבל מרוויחים אותך. כמה היא צודקת? תראה לך, היום 11 שנה הייתי עוד במשפטים, שלא נגמר. אתה יודע כמה חובות היה רק מעורכי דין? גם מה שהייתי מרוויח בסוף הייתי משלם את זה לעורכי דין. בשביל מה? והייתי מאבד את הנשמה. בשביל מה צריך? זה עבוד באמת דומה שבעצם הוא שהבן אדם שנפל מנכסיו, סוף בסוף הוא נפל, הוא נשאר אותו בן אדם. הוא בן אדם, אתה אמרת, בן אדם נפל מנכסיו. הוא גם נפל מהכיסא, מה זמן? עכשיו אי אפשר לעשות אותו תהליך בן אדם שעבר טראומה לדוגמה? גם. לפצל בין הטראומה לבן אדם? ברור. אני הרבה עובד עם פוסט טראומה של אנשים, אתה מכניס אותם לנקודת שקט, למוח השקיט שכיח, מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. אתה רואה שתוך כדי המהלך, אתה רואה שהראש שלהם כבר עושה צ'ק-צ'ק, אג'סטמנט, טק-טק-טק-טק, פותח את העיניים, עבר. אבל אם הוא חוזר פתאום בחיים לאיזה פלשבק מאותו טראומה, מאותו... מסכים איתך, זה אומר... אני מסכים. זה הרכבה גם. אבל הם כבר מחוסנים. אבל תחשוב, שאם משום מה, נגיד, בן אדם עבר גמילה.
וחי כמה שנים, בסדר, לא נגע בשום דבר מהגמילה. ופתאום היה באיזה חתונה, באיזה מסיבה, באיזה לא משנה מה, וחזר. אנחנו שואלים, מתי הוא חזר לבעיה שלו? היום? או שהוא בן 16 עכשיו עוד פעם? הוא היום. אבל מה שעובר עליו, הוא בן 16 עכשיו. בגלל שאנחנו תקענו את זה. אנחנו אמרנו לו, לא השתנית. זה אותו רצון שלא עזר אותו, זאת אומרת, זה אותו בית, את אותו נקודה. לא. הוא הלכה איתו כל החיים. לא. נפגש איתה. לא. למה? כך. כעובדה, שעשה גמילה, כמה שנים הוא היה נקי, בן אדם חדש, למה אתה לא מאפשר לבן אדם המחדש בטובו תמיד מעשה בראשית, ומה כתוב במשנה? שלא יאמר לבעל תשובה, יזכיר לו מעשיו הראשונים. זה הלכות, זה לא דברים שאני המצאתי אותם. כי אם אתה מזכיר לו, אז אין לו סיכוי, רבן, אין לו סיכוי. אני חותם אותו, לא חותם את עצמו. אתה, בזה שאמרת לו, נו, אם לא אמרת. אמרו לי עליך שאתה כל הגמילות שלך זה סתם. אמרו לי עליך. גמרת את הבן אדם הזה, מה אתה רוצה ממנו? עזוב אותו. אז רק שנייה. במקום להגיד לו, תשמע, כמה אתה? 36. מה קרה עכשיו? הייתי לחוץ מככה וככה. יופי. אתה רוצה לצאת מזה? כן. בוא. זהו. הבן אדם של עכשיו, עם הכוחות של עכשיו, נוציא אותו עכשיו. זה לא הוגן להגיד לבן אדם, בן 50, אתה מתנהג כמו ילד בן 8. זה לא, זה לא מתנהגים ככה. כן. מציאותית, כן? למה בן אדם? היה... רק שנייה, קיבלת התשובה? כן. 20 שנה ישן, הפסיק 5 שנים, סיגריה אחת עוד פעם התפילה אותו. כן? לא התפילה אותו. לא, לא. אני אומר את זה בכוונה, כי... היה לי בן אדם עכשיו במדבר. למה אני אומר את זה בכוונה? תקשיב, שהפסיק לעשן, היה נראה מאוד לא טוב. שאלתי אותו, תגיד לי, הפסקת משהו לעשן? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, למה הפסקת לעשן? אתם יודעים מה הגוף שלו? הגוף שלו לך. וסיגריה מה עושה, אתם יודעים? מייבשת. מייבשת את הגוף, כמו שחז"ל אומרים, שאחרי הקיץ צריך לייבש את העצים מהלחות של החורף. אם לא, יהיה תולעים. למה הוא פתאום ישמין? כי יש לו תולעים בגוף. יש לו לחות בגוף. תן לו לישן. רק אני אומר להם, תישן סיגר, קטנים כאלה, תישן צמחים, אל תישן אמוניה וכאלה, הבנת? אני שואל שאלה כזאת. בן אדם סתם בגיל 50 הוא לא מתחיל לישן ביום אחד קופסה. אם הוא מתחיל, זאת אומרת, הוא אף פעם לא ישן בחיים שלו, הוא לא ביום אחד מעשן קופסה. לא קיים. לא, זה לא קיים. זה, אני מאמין. עכשיו מה? עכשיו, בן אדם שישן 20 שנה, חמש שנים הפסיק, הוא מסוגל, תוך יום אחד, נחזור לו קופסה ביום. ואז מה? אז רואים, מציאותית קודם כל, זה לא נפילה עכשווית בגיל העכשווי. הוא חזר למשהו שלפני כן היה. לא. למה לא? זה מה שאני חושב, מציאותית. אתה יודע למה הוא חזר? כי הוא מאמין שזה בגלל שהוא היה והוא מכור, אז אי אפשר לצאת מזה. אז בגלל זה הוא חזר לאותה נקודה. אם הוא היה מסתכל על כאן ועכשיו, הוא לא היה משליך את זה, אני כפול ואני יכול לחזור לאותו זמן. אבל פה הוא עשה את זה. כבר חודשיים מאשר קופסה ביום. אבל אתה... עכשיו איך אני אבוא ואגיד לו, שמה, זה לא קשור למה שהיה. אני אסביר לך איך. אם תבין, זה כמו שאני אומר. האדם קיים כאן ועכשיו, כשאנחנו נראה את מבנה הנפש בנפש החי, אתם תראו שיש כוח המדמה של אמת וכוח המדמה של שקר. כוח המדמה של שקר כל הזמן מניע אותך לזמנים אחרים ולהתנהגויות אחרות. זה לא אמת של עכשיו. אם בן אדם בגיל 30 הפסיק לישן, בגיל 50 ישן, אני אומר, הוא התחיל לישן עכשיו. כן, זה כי אני מאמין בו. אני גם בא לחזור אחרי מה שהרב אומר. אם אני יכול להגיד, הוא התחיל לישן. מציאותית, כן? ההתחלה של הישון שלו, יש לה משהו קשור לעבר, לא יעזור כלום. אני בעיה עם זה. אין הרב בעיה עם זה? לא, אז מה? רק אתה אומר לו, אתה עבר, ואני אומר לו, אתה עובד. אני אשאל אותך שאלה, מתי הוא השתחרר יותר קל מהכבלים?
כשאני אומר לו אתה עבר או כשאני אומר לו אתה עובד? זה לא משנה. מה מלמד צריך להגיד לעצמו? היום, עובד, עכשיו. היום בקולו תשמע. כן, אבל זה לא, מה שאני שואל, אני יכול להגיד עד מחר שזה היום, אבל הוא מבחינתו יודע שזה העבר. הרב יודע. כי אחרי זה אולי נופל לסיגר הולך. אבל לא פעם אני אמר לך, שאתה אומר שהוא נפל, אתה כאילו 20 שנה מחכה לו ליפול. זה התבנית של האנשים, מה תעשה? אז כאילו... אתה לא פה בשביל התבנית של האנשים, אתה פה בשביל התבנית של האנשים, אז אתה לא תחפה אותם לעולם. איך אתה משנה את זה? על ידי הסבר? כן. על ידי הסבר מציאותי, מה אתה עכשיו או אתה האיש של פעם, מה אתה? אני אגיד לך, אני עכשיו, רוצה עכשיו להשם. ואתה צריך לדעת שבתוך הגוף שלו יש לחות, ויכול להיות שעכשיו פתאום קרה לו משהו ואז הלחות הלא זו עלתה, והוא חייב לכבות את הלחות על ידי האשן. זה לא דבר נורא. דרך אגב, עד שהם לא שמו בנייה אמוניה, וזפת ושטויות, סיגריה לא אדם בעייתי בכלל. ואז התחילו חוקק חוקים ועניינים וכנסות ובלגן. אבל פעם סיגריה היה דבר טבעי. זה כתרופה לעיכול. ילדים עליו מהשניים. זה אחרי האוכל האנשים היו מהשניים. גם לא היו עושים איזו אסוציאציה שלילית של עבריינות, של התנהגות שלא יודע מה, לא נאותה. היום ברכים על המוגמר. בן אדם היה אוכל, סיים את האוכל יושב, מה שנרגיל או משהו לייבש, כדי שהוא לא יתנפח, מה הבעיה, מה... אז בעצם מה שאני מבין מהרב, שבן אדם בעצם כשהוא חזר לעשן זה לא כי היה לו בתודעה, אלא זה מצב עכשיו הכריח אותו. למרות שהתודעה הובילה אותו לשם, זאת אומרת הוא ישר ברח לנקודה הזאת לעשן. יש מושג. אדם כועס, לדוגמה הוא רגיל בלעשן, אז מה הוא אומר? הוא צריך לעשן. אני עונה לשאלה הזו, בסדר? מה גורם לי לחזור לכל מיני דברים? יש מושג בנפש האדם שנקרא מבחר. לא ברד ישוע. המבחר. ויש מבוכה שבמבחר. מה בעצם קורה לנו? כל פעם שאני נמצא מול מצב מסוים, נפשי, רגשי, תודעתי, מחשבתי, יש לי את מניפת האופציות. ומניפת האופציות זה סיגריה, אלכוהול, אלימות, נחמדות, טלוויזיה, לא יודע מה, ריצה בפארק, דייג בים, או שאני במבחר לוקח את הבן אדם מהמקום האופקי למקום האנכי. אם אני לוקח את הבן אדם למקום האנכי, אז אני נותן לו את האופציה לעבור עכשיו את הגל. אם אני לוקח אותו למקום האופקי, הוא חי את הגל, זה לא יעזור כלום, אתה משאיר אותו בתוך המים. ומה אנחנו רוצים לעשות? להשאיר אותו במים או להוציא אותו מהמים? ודאי שלהוציא אותו מהמים. לא טוב לו המים. לא לבחור בכלל בכל האופציות האלה. נכון, יש אופציה אחרת שנקראת אור. ומה שאני אומר לכם, לאט לאט ברוך השם המדע הולך לכיוון, היום שמענו הסבר מאלף, אני אומר לכם, הייתי יכול לחזור על זה מילה במילה, הייתם מתעלפים איתי ביחד, אבל יבואו הספרים, אני אתרגם מצרפת לעברית, ואתם תראו שזה מדע מאלף. ואיפה זה כתוב? והתרזו אותם. הרב, עכשיו מבוגרים, אני מבין איך אפשר להגיע איתם בשיחה ולשנות את ה... להגיע למציאות הזאת של נקודת האפס ולהסביר ולעזור לו להיכנס לזה. איך עושים את זה בילדים? עוד יותר קל ממבוגרים. ילדים רק מחכים שתאפשר להם לחיות. ילדים זה הכי קל. הם רוצים שעכשיו תיקח אותם, תפנק אותם, תאהב אותם, הם סוגרים עיניים, פותחים עיניים, עולם חדש. אבל זה חוזר אז, כאילו זה תמיד ככה צריך להיות. מה הבעיה? האדם הוא יצור רגשי, תאהב אותו, חבק אותו. לא, למה? ככה. אנחנו לא נותנים תשומת לב בצורה הזו. מה זה?
דחיית האדם לקבל תשומת לב במקום אחר, או להכריח את הבן אדם להפסיק לרצות תשומת לב. ואז אני לא רוצה להגיד לכם איזה עיוותים תודעתיים קורים בבן אדם שלא רוצה תשומת לב או לא מקבל יותר תשומת לב. זה ממש מסוכן. הרס. כי הוא יחפש אהבה בצורות לא בריאות, בלשון עמתה. וראינו ואנחנו עוד רואים בצערנו. אז לכן, היום דיברנו שוב, הרחבנו קצת הנושא שנותעה העניין של הזיכרון הרגשי. הזיכרון התאי, הזיכרון התודעתי, כל מה שמחזיק אותי כמו שאני. בסדר, אני אספר לכם סיפור אישי, כן? מה אני בונה לו מחדש? את מה? תסתכל, כבוד הרב. אתה עכשיו נמצא בחדר הזה. כמה פעמים היית פה? שלוש, ארבע פעמים. אתה מכיר את כל מה שיש בחדר הזה? בערך, נכון? הסתכלת על הספרים, הסתכלת על המפקר, מרקם, עניינים, וזה ראית. עכשיו, זה שאתה בא לפה עכשיו ולא הולך למקום אחר, שיניתי לך את ההרכב והזיכרון שלך. למה? כי כרגע אתה לומד דברי תורה בשפה שאתה לא רגיל אליה, במקום שאתה לא רגיל אליו, בצורה שאתה לא רגיל אליו, נכון? אז מה, איך אתה קולט אותי? נראה חלק בשכל, חלק ברגש. לא, איך אתה קולט אותי? עם הכוחות והמחשבות הישנות שלך, או משהו עכשיו? קולות חדשים. אתה חייב עכשיו להתאים את עצמך כרגע. אז עכשיו בן אדם חידש את עצמו. כוחות וקולות חדשים. נכון. ומה זה עושה? סדר מחדש וארגון של כל מה שיש לך ידע. אבל אז הידע הזה מקבל חידוש. נופל. משהו חדש, ואז הוא יותר שמח או יותר עצוב? שהוא שמח. הוא שמח וצומח. אתה יודע שבלשון הקודש השין והצריק בלחיפות. זה שרץ. זה שרץ. זה מתחלף שין וצריק. נו. שמח זה בגלל הצמיחה. למה? כי אני הוספתי לעצמי עוד קומה. כי הוספת לעצמך רכיבים להרכיב את עצמך ולזכור בצורה שונה. עכשיו, לא בטוח שאתה מסכים עם מה שאני אומר, אבל מה שבטוח זה שאני לא אומר את זה כמו שאתה רגיל, אז לכן אתה לא יכול להרכיב את זה כמו שאתה רגיל. ואז אתה לא זוכר את זה כמו שאתה רגיל. אז יכול להיות שהזיכרון עכשיו הוא יותר ארוך. מאשר הזיכרונות הקודמים שהם יהיו יותר קצרים. כן. תן לכם דוגמה עליי, כן? אני מילדות מאוד רגיש לעבודה זרה. מילד. הייתי הולך למדרכה שיש בה בית עבודה זרה, הייתי מקיא. הייתי נופל. אני מקטן, איפה שיש כזה, אני יורד לכביש. ככה, אל תשאלו אותי למה. יש הלכה כזו גם, אבל אני ככה התנהגתי מתמיד. גדלתי, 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 התפתחתי, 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 התפתחתי. עד שהגעתי למצב תודעתי פנימי, שבעצם הארבע אמות שלי זה הבית הכנסת. ארבע אמות שלי זה הבית המדרש שלי. ארבע אמות שלי זה התלמידים שלי. זה החיים שלי, מה אכפת לי מכל השם. אז לפני שבועיים הייתי ברומא, אני רוצה להגיד לכם שהייתי מופתע מעצמי. לא הרגשתי כלום. פעם ראשונה בחיים, צלבים, לא הרגשתי כלום. התפללתי בחדר במלון, כאילו אני לא יודע מה, נמצא בכותל או בחברון יותר טוב. אז אשתי אומרת לי, תגיד, אתה לא שם. אמרתי לרבנית, זה לא מעניין אותי יותר. זה נקרא שאדם מרכיב את עצמו, עם זיכרון חדש. מה הזיכרון החדש? בעצם מה אני? אני תלוי עבודה זרה? כאילו זה מנהל לי את הקיבה, מנהל לי את השכל, מנהל לי את... לא רוצה. מה? 400. כן, אני רוצה להיות בתוך ה-400 שלי. יכול להיות שהשנה נטלתי את הלולב קצת יותר טוב, אז השם עשה לי את ה-400 שלי קצת יותר שלי, אבל תדעו לכם שזה תענוג על האדמות. למה? כי אז מה זה משנה? אתה במטוס, בדיוק טסנו
בין מנחה למנחה. כאילו, נחתנו פה, היה כבר שקיעה, יצאנו משם, עוד לא היה חצות. ישבתי במטוס, התפללתי בישיבה, כל התפילה בנחת. מה קרה? יש הלכה שאומרת את זה, הרב אוזנר היה אומר, שאסור במטוס לעמוד. שב, תתפלל. עכשיו תגיד, התפללתי בישיבה יותר בכוונה מאשר בעמידה? לא. בעמידה, בישיבה, עכשיו, עוד מעט. למה לסבול? זה מה שהרב כתב של צדיק שלם, שבסופו של דבר שהוא בכל מקום שהולך לו... הוא אותו דבר. מה זה אותו דבר? אני מרכיב את עצמי וזוכר את עצמי בכל מקום. בן אדם עושה את המקום למקום. כאלה תרגילים יש לגמישות מחשבה, מעבר לנקודת אפס. גמישות מוחית? גוף. תעשה תרגיש לגמישות של הגוף שלך. כי הגוף שלך ראי של המוח שלך. אם המוח שלך מקובע, הגוף שלך תפוס. אז יש תרגילי גמישות לגוף, זה הכי פשוט בעולם. אתה יכול גם לעשות תרגילי גמישות לאצבעות, לידיים. יש אנשים שמביאים את האצבע לכאן. עכשיו תגיד לו, זה בלתי אפשרי. זה אפשרי. תעבוד על זה עוד יום, עוד יום, עוד יום, תעבוד על הגמישות. ואם היד שלך מאוד גמישה, המוח שלך חייב להיות גמיש גם כן. אז בן אדם שהוא גמיש מטבעו זה מראה על מוח גמיש? כן. אתם יודעים שאנשים הגמישים, הם בדרך כלל גמישים בשביל לסוגי התאמנות מסוימים, כן? זה אנשים שמסוגלים לעשות תנועות גוף, שאנחנו, לוקח לנו המון זמן לחשוב בשביל לעשות את התנועות האלה, ואצלם זה יוצא טבעי. מה קרה? המוח שלהם יותר גמיש. יותר קל לו. עכשיו אתה יכול לעשות את זה סתם, באצבעות שלך. לגרום לאצבעות שלך, כמו שכתוב, תיאר ידו, תיאר גופו. תימי ידו, תימי גופו, זה משנה בשתי מקומות. אם אתה יודע לעשות את זה, כל בוקר אתה קם, זה לא מפריע לך בתפילה או בלא יודע מה. תעשה גמישות. אתה יודע, שהאצבעות שלך גמישות, שהיד שלך כף היד גמישה, כן? ותעבוד על זה. ביום אחד אתה תראה שהאצבע שלך הזו מגיע לכאן. ואז המוח שלך בטוח קיבל פאזה. זה אין מה לעשות. או שבן אדם ישנה מקום. אתה הלכת לאפולה. אתה חושב שבהתחלה שהגעת לשם היית את אותו רוי? לא. והיום אותו רוי? לא. אתה רוי שנבנה על זה שהלכת, עזבת את הכל, נכנסת לעבודה שבאמת צריך, איך אומרים, לכבד אתכם בלי סוף, להיות הורים לכל כך הרבה ילדים בגיל כל כך צעיר. אבל אתה רואה שאתה חייב גם גמישות מחשבתית. אם הם היו אחים שלך והאחיות שלך, והם מתנהגים כמו שמתנהגים, איך אתה היית מתנהג? אחרת. אתה רואה את החיוך? אני מבין מה אתה רוצה לומר. אבל הם פתאום לא אחים שלך, למרות שהם יתומים כאלה, חיים. אז למה איתם אתה מתנהג יפה? למה איתם אתה סבלני? כי ההרכבה שלך שם, והזיכרון שלך שם, השתנו. מה שאתה צריך לשאוף זה שבאמת הזיכרון וההרכבה ימשיכו הלאה בחיים. להשתנות הלאה, ועוד טוב, עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד. ועל זה נאמר, וילכו מחי לחי, חי בגימטרי המוח. וכשאומרים, וילכו מחי לחי, רוצה לומר, ממחשבה למחשבה. וכשאני מפתח את המחשבה שלי, יש ספרים, רבנו, שמפתחים מחשבה, יש ספרי מחשבה. ביהדות יש המון ספרי מחשבה. מורה נבוכים, זה ספר מחשבה ככה. הדרזותא, ספר מחשבה. שערי קדושה, ספר מחשבה. יש ספרי מחשבה, שאתה לומד אותם ואתה... זה מחייב את המוח שלך להתחיל, איך אומרים? תעשה שינוי. שראשית חוכמה, שלא נדבר, זה ספר. פעם לא היה בן אדם שהיה מעיז להתבגר בלי ללמוד פעם אחת בחיים ראשית חוכמה. זה היה בושה. היום כבר, איך אומרים, חצי גנזו את הספר הזה, כבר אומרים, אה, זהו, שלושה כרכים כאלה וזה, בסדר. עושים בארון, הכל טוב. מתחילים לתת את זה מתנה לבר מצוות. תדעו לכם, כשמתחילים לתת ספרים לבר מצוות מתנה,
אתה יודע שהספר הזה קבור לעד. זה בטוח לא, לא ילמדו אותו. ערובה. הרב זה שאומרים לא להתרחק ממושב נציב לישר. חיים, סליחה מובן. תביא לי את המשנת שלי, אני אעשה סיום לכבודה. משנת שלי, עשית גם? לא סבל, תביא. מושב נציב לישר. לחטאים בעמד, זה גם כדי לא לקבל מה... לא לעשות הרכבה וזיכרונות שלהם. משלהם. בטח. אם בן אדם נמצא באיזה מקום, ואנשים מתחילים לדבר באיזושהי שפה, והוא מתחיל להעתיק את השפה, אז מה קרה לו? נדבק. מה זה נדבק? הזיכרון. הוא לא נדבק, דבק. זה דבר הזה כל הזמן מדבר. כל הזמן. לכן, הארי הקדוש הביא את זה כיסוד לחיים. הוא אומר, זה כל הזמן בא, הזיכרון וההרכבה. כל... בטח שזה כל הזמן. לכן, בן אדם כל הזמן צריך לעמוד על המשמר. מה נקודת אפס נותנת לי בעצם לעשות? לקבל את הגמישות? נקודת אפס נותנת לך אפשרות לעשות את התהליך שאני אמרתי רק בצורה מוארת ולא בצורה חשוכה. כי החלק החושך של זה, זה קשה לי, אני עובר ניסיונות, לא טוב לי, אני חולה וכולי. זה הענך, בעצם שהרב אמר, לא מתאבד לנו בצורה ענכית. כן. אור ענכי זה נקודת אפס. עכשיו, נקודת אפס, זה גמישות, זה גמישות הנפש. ברור. ולגמישות הנפש, מה, איך מתחילים? מזבח. גמישות לא אומר, לא השכל, רק את הנפש. זאת אומרת שבן אדם, הרי גמישות השכל, אתה לא אומר יש אימונים שכלי. עכשיו, גמישות הנפש זה משהו אחר לגמרי. לא לחשוב עכשיו בצורות שונות. זה... למה? זה להסכים פתאום לא להיות. זה להסכים להיות. זה לא מחשבה שונה. זה רגש. זה מידות, לא? זה רגש כבר, זה לא מחשבה. זה להרגיש בצורה אחרת. אולי אפשר להגיד ככה. כי אנשים שאומרים, שדפוסים מאוד חזק בחומר. תגיד להם, לרגע לשחרר להם מאוד מאוד קשה. אבל עכשיו קשה להם, כי באים אליך עם קושי. זה קשה להם גם ככה. עכשיו תשחרר את הקושי. אם הם באים אליי עם כאב, קשה להם או לא? קשה. אז תשחרר את הקושי. קודם כל שחרר את הקושי ואז... אז אני ממילא ייפתחו. צריך הרבה רגישות. מידות טובות הרב תורמות, וזה בעצם שומעים לגמישות? מידות טובות זה עבודה על גמישות רגשית, נפשית. זה בעצם מה שגורם לדבר גם? סוף סדר זרעים, מחר יש שיעור לכל מי שרוצה להגיע, נועם מתחייך. כיצד אינו שווה לאנשים ונשים, אין צופים תרומה על תרומת זיבתו, ואין חייבים עליו על בליית מקדש, לא כאנשים ונשים, ואינו נערך לא כאנשים ולא כאנשים, ואין נמכר בעבד עברי לא כאנשים ולא כאנשים, ואם אמר הרי נזיר שזה לא איש ולא אישה נזיר, רבי יוסי אומר, אנדריגונוס בריאה בפני עצמה הוא, ולא יכלו חכמים להכריע עליו, אם הוא איש או אישה. אבל טומטום אין לו כן, פעמים שהוא איש, פעמים שהוא אישה. צדיק מסתכל.